בבית ספר כל היום עושה רק יוגה. אם תחפשו אותי אני נמצאת בכלל בנוגה, במכונות של השתייה או במכונת צילום, העיקר לא בשיעור. שמה אייליינר בשירותים של המורים, כן שמה אייליינר, גם אם הצבע לא מתאים שמה אייליינר, עד שבאים ומעיפים כן שמה אייליינר, שמה אייליינר. והמנהלת פתאום הגיעה, אמרה שמינית, מה? שמינית, מה? במקום לרדת על הבית ספר תיתנו מורל ושירו עוד לשמינית השעת יבוא. וופה שמינית סטייל, שמינית סטייל, וופ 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 וופ, וופה שמינית סטייל, שמינית סטייל, וופ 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 וופ. שמינית קרייזי, וופ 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 וופ, וופה שמינית סטייל, שמינית קרייזי, וופ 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 וופ. כבר מכיתה זין מדברות על הכתרה, הצעתי רעיון נחמד, אמרו שזה נורא, בסוף החלטנו משהו, יצא ממש צצה, אז הבאנו הצצה. יהיה ממש אדיר, תתכוננו למשהו לא רגיל, יהיה נדיר, לא תפספסו את זה בשום מחיר, בשום מחיר. הכתרה תשק תעיף אתכם גבוה באוויר, למעלה באוויר. והמנהלת פתאום הגיעה, אמרה שמינית, מה? שמינית, מה? במקום לרדת על הבית ספר תיתנו מורל ושירו עוד לשמינית השעת יבוא. וופה שמינית סטייל, שמינית סטייל, וופ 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 וופ, וופה שמינית סטייל, שמינית סטייל, וופ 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 וופ. שמינית קרייזי, וופ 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 וופ, וופה שמינית סטייל, שמינית קרייזי, וופ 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 וופ. הכתרה, השיא של השנה, תראו תראו איך השמינית תעיף פה את הבמה. הכתרה, כזאת שלא הייתה, ערב משוגע של מוזיקה סובב פה את האולפנה. וופה שמינית סטייל, שמינית קרייזי, וופ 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 וופ, וופה שמינית סטייל,